אוקיי חברים, מצאתי דק מטורף לאתגר הזה. הוא עובד יותר בשלו, ויש עוד דק שהוא עובד יותר עם קבוצות. קחו תעתיקו, הדק עם השולו, זה שאותם לא מבינים איזה חזק הוא לאתגר. הדק עם הקבוצות, זה שזה אחד החזקים. תסתכלו, משחק אחד שלו. מיני פקה הם אוי ואבוי, הם ניצחו. אוקיי, שומעים את הבית. הכפלתי את עצמי. מחכה. אוקיי, חברים, נראה לי שהוא פרש, אז בואו נתקוף. נראה שאני טוב, הוא פרש. 700 חיים מכה אחת של המיני פקה. אוקיי, עכשיו בואו נעשה את הדק עם הקבוצות. תניח את זה, אני רוצה לעשות שיחת טלפון, תניח קצת עכשיו. חכו ותראו. לא, משיתי לא זז. וואי. שלום וברכה, מה נשמע גברת בן חייסי? מה הוא עושה, חברים? אני בן אדם טמבל. מה יש שם? נוזל לך את אומרת מתחת לכיור? שמעו, פשוט הוא זרק טילה למלך שלהם. לא אכפת לי זה לא נחשב, אני אתן להם לנצח. שינצחו רגע בכוונה. מתי? יש לי אחרי זה ערבית. מתי את רוצה? לא רוצה. מתי? באיזה שעה? אין לי שיקוי. אין לי שיקוי. ירה להם על המלך, מה? אולי חצי שעה אפילו, אולי פחות. שינצחו. מה אמרת? תשאר לי מי זה עכשיו? תשאר לי. לא רוצה, אין לי שיקוי. סתם דפוק.
מי זה ארציות? לא, ראיתי, הגבתי, התרשמתי, הסתכלתי לעשות זיהוי ודאי שאנחנו מדברים על אותו דבר. זה קולט בין 19 שנה, זה קולט מ-2015. לא 5 שנים, אנחנו 2024. כן, צריך להחליף אותו, צריך להחליף אותו. צריך להחליף, רק הבניין שם, הגישה קצת קשה, בגלל שאתה גם בסיבוב, אתה לא יכול, צריך להרים בידיים שם, אין מה לעשות, לקרוא את עצמך, וגם חניות שם בעייתי קצת. חברים, הוא סתם טמבל. אין לי כוח אליו. במהלך היום מחר אני אשתדל לעשות את זה. משחק חוזר. לא צ'יפ שם, אין גישה הרבה, גם הבניין בתוך החצר צריך להרים עם חבלים. להרים עם חבלים כי אי אפשר, בדרך כלל אני מוביל מנוף שם, אני לא יכול לסגור, זה בדיוק בסיבוב, משחק חוזר. שם צריך לערוף בפעם. תבינו כמה טוב הדק הזה, כל משחק אתם מנצחים, פשוט הוא טמבל. מה אני אעשה איתך שם? אני מנסה לעשות לך כמו שאמרתי לך, אולי ב-1800 שקל. לא, מה, פחות מ-1800 שקל? לא נראה לי שאתה גם תמצא בכדור דבר כזה. לא, דבר איתו, תגיד, מה פתאום, אולי 2,000 שקל, אמרתי לך, אני אנסה לעשות לך 800. איפה, יש שם עבודה, מה, זה להחליף, לפרק, להעביר, להביא צינורות, מחברים. סוף סוף מישהו קצת נורמלי. תפנו אותך, למה אם אני לא פונים, אני אגיד לי, אוקיי, אם הישנים על הגג, הייתם לא יאללה, בוא קדימה, עושים גם אתה. בגלל שאף אחד לא השאיר, אז אתה יודע, בדיוק, אז אני חייב גם לפנות האור, וצריך לבוא מאיזה זווית מסוימת שאין תרסים ואין חלונות שם. איזה צינור? יש צינור על ההתחלה. עליון תחתון, כן. מה איתם? כן, לא בסדר, אני מחליף, אבל אין בעיה, אני לא רואה שים על הפיירבול, כן. בדקתי, הייתי בשעה של שמש, בדקתי את היציאה מהקולט אפילו, לפני המעברים בגוף. כנראה כל הקולט הזה כבר סתום. והטמפרטורה הוא מפיק, לא משהו. אני אגיד לך קולט עם קוטר צנרת יותר גדול, אני אגיד לך קולט עם קוטר צנרת במקום מעין 3 מיליון, אני אגיד לך אותו חצי. הראשים צול, אבל החנוכיה בפנים, אני אעשה לך משהו שם שיהיה אולי חצי. הוא יותר גדול, הוא פחות זמן עד שיסתם, ייקח לי יותר שנים. הבנת? אני חושב שיש לו יתרון וחיסרון. וואי. כל הצד הזה, חברים, תוקף. כל הוא תקף לפני שנייה. חברים, פוצצנו להם עוד. דק. תלוי באיזה שאני אתקין אותו, כן? תלוי מתי אני אתקין אותו, צריכים עוד שם שמסתדר לי החנייה, הפריקה, זה, בוקר, אני אקח את הילדים בספר, אמרתי לה שאני מעריך שאני אהיה בין 10 ל-12 אצלה. וואי וואי. כן. זה אומר שרוצה ללכת לים, אבל אם היא הולך לים זה רק בצהריים, אחרי צהריים. משהו כזה, כן. הערכה שלי שאני אצלה שם מרגילים. 10 בבוקר ו-12. כן, בטח, זה צריך לסגור מים ראשים, סגרתי לה מים ראשים. ניצחנו. בדקתי אצלך את הצינורות שנכנסים בתוך הבית במטווח. רואים, זה הדק הכי מטורף לאתגר הזה, יאללה ביי. אבל יש ברז ישן מאוד של פעם.